פחות עם מכנסיים מתחת לחצאיות. זה חדר אוכל קטני. לא, לא, תנשמות, תנשפות. לא הייתי יודעת איך נוסעים. מה, איבדה את תרצה? לא, אני מתנצה. איזה בתים מעניינים. בתי קיבוץ רגילים. לא, מה פתאום, ממש לא. בטח שכן. לא. תמנעת, ממש הגזמת. אתם הגזמתם. תמנעת, לא היית בקיבוץ לאחרונה. יש לנו בארץ כ-274 קיבוצים, רק 19 קיבוצים שייכים לתנועת הקיבוץ הדתי, תוך ה-19 שאין להם בכלל מושבים קיבוציים, אבל תעשרה, זאת אומרת שפחות מ-10% מכל הקיבוצים בארץ הם דתיים, זה מיוחד. דבר הייתי מגלות שאפילו החדר אוכל היה לנו 3 ארוחות ביום. אבל הקורונה עשה מה ש-20 שנה של ויכוחים בספר חברים לא הצליחו לעשות. היא מעביקה, היא לא מייצרת בת.